טוב, די. אתם שיגעתם אותי על המוצר הזה. שיגעתם אותי על הפינצטות האלה. אז אני אקח אחת כזאת ואחת כזאת, ובואו נראה מה התוצאות. מכיוון שלי, אמנם יש גבות מאוד יפות, אבל זה ציור ולא אמיתי, הבאתי לכם את שוק. יעל גבות, שהיא מלכת הגבות של הארץ. לך את הידיים לפני. רק שתדעו שהכי לא מתאים ליעל לזרום איתי על הדבר הזה, לא מתאים לי בשום צורה, ואם אתה לא חבר, אני גם לא עושה את זה. בתאילנד לא מוכנה לגעת לאף אחד ולאף אחת בגבות, ואנשים מציעים לה המון כסף בשביל זה. אמת. זה לא פיצת הטובה בכלל, היא לא תולשת מהשורש, הזווית שלה לא נכונה, סגירה שלו לא מדויקת. הפעם זה לא. זאת הפינצטה שניסינו קודם, והיא לא טובה. ועכשיו יש לנו את הפינצטות האלו, שעולות 35 בת. זאת היא עלתה 20, זאת 35, בואו ננסה. אז הנה, וואו. אין מודליסטית, כותב מניסוי. אז יעל תהיה המודליסטית. טוב, זה שמיים בארץ. כן? יכול להיות הרבה יותר טובה, הזווית שלה הרבה יותר טובה. היא מוציאה מהשורש, זה ממש עוזר למי שלא טובה בשליפה. וואלה, אהבתי.